In a desire to impose extremism on the world. אתה מבין שזו הפעם האחרונה? כן. הכללים והמסלול שלך כבר נקבעו. אתה מוכן? כן, בהחלט. המקום, הזמן, המידות. הכל גלוי וידוע לי. מצוין. יש לי רק בקשה אחת, אם אפשר. אין אפשרות כזו במסלול שלך. אני מבין. כל המערכות מתואמות? בהצלחה. תחסין לשמה. תודה רבה. זה מצווה, כיסוי ראש. תודה. זה אבא שלך, לכבודו. אני לא חייב. כך, תמשיך. מצווה. תמשיך, נו, זה אבא שלך. נעשה קריאה. סליחה. עזוב אותך. אתה בן יחיד? אז כך, תגיד קדיש. אז תגיד אתה. יתגדל ויתקדש שמי רבה. אמן. ועלמא דברה קראותי וימליך מלכותי ויצמח פורקני ויקרב משיחי. אמן. וחי יכונו ויום יכונו וחי דכל בית ישראל בעגלה בזמן קריב ואמרו אמן. אמן. יש מרבה מברך. יש מרבה מברך לעולם נעלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי קדושה ברכו. כן. מה קרה? כבר דיברנו על זה. אני לא יכול. תלכי את עם הילדים. למה את לא מבינה? תגידי, למה את לוחצת? טוב, תשמעי, אני כבר חושב שאני הסברתי את עצמי יותר מדי, נכון? תודה רבה. תעשי מה שבראש לך. נכון, את צודקת. לא מעניין אותי את, והילדים לא מעניינים אותי, ותעזבי אותי, ודי!
מה העניינים? מה העניינים? הבאתי לך את החומר של הגרמני. איזה גרמני? נו, ההוא שברח לצרפת. תעיין בחומר. ראש היחידה גם שואל איזה סוכן לשלוח. תנו את זה לצוות 4. הם טובים בזה. אני אין לי זמן. עד להודעה חדשה. תעזוב אותי בשקט. מצטער, זה הוראה מגבוה. שום הוראה מגבוה לא מעניינת אותי. עכשיו צא החוצה. צא החוצה. אוקיי, אוקיי. אגב, יש לי מעטפה עבורך מהעורך דין. אוי להם לבני אדם שפעלו בסכלות. אוי להם שעושים מעשיהם בטיפשות, באמונה עיוורת, ילכו אחרי האבל. זה דמיונם המכזב בהם עד האבל. ראי, אהובי, כאח לי אתה. צר לי מאוד על צרת נפשך. ברית דמים נכרות בן רגע. אתעורר לעזרה כל פגע.
בסוף אתה תדבר. מה אתה מחפש? באחד המתקנים הכי שמורים במדינה. תראה, שלא יהיו הבנות. אני קובע כאן את הכללים. אני קובע מתי תדבר, מתי תאכל, מתי תלך, מתי תקום, מתי תישן. מובן? הסוף הגיע. הקטסטרופה מתקרבת. האדמה צועקת. השמיים בוכים. ואתה? מי שלח אותך? הם שלחו אותי למשימה. מי זה הם? הם נתנו לי את כל הכלים הדרושים. הכל בשביל הביצוע המושלם. רק אני, האויב והמשימה. איזה משימה? אסור לאכזב. הם מחכים לי. למה? הכל תלוי רק בי. מה תלוי בך? כל העולם. אנשים, נשים, ילדים, כולם. אוקיי. האנשים האלה ששלחו אותך. מה הם רוצים? זה לא מה שאתה חושב. זה הרבה יותר עמוק. אתה מזהה את האנשים האלה? אתה חייב להתנתק מכל מה שלמדת. אני שאלתי אותך אם אתה מזהה את האנשים האלה. זו משימה של כל האנושות. לכל אחד יש חלק בתוכנית האינסופית. כן. בדקתם רקע נפשי לנחקר? אין רקע נפשי מיוחד. תודה. אתה נורמלי, אה? זה עושה את העניין הרבה יותר מסובך. דבר. המשימה? כן. בתחילה היה הרצון העליון ממלא את הכל באור אינסוף, בשלמות מוחלטת. ולא היה מקום למציאות נוספת. ואז עלה ברצונו לברוא נבראים, כדי להשפיע בהם שפע טוב ואהבה. לכן הרצון העליון יצר עולם נפלא, שיהיה רק בשביל האדם. הוא הסתיר את עצמו בתוך העולם שברא, בכדי שתהיה לאדם בחירה, בין טוב לרע. ואז הנבראים הפכו ליש ומציאות, והכל ידוע ונעלם ונוצר למען מטרה אחת ויחידה. איזה מטרה? למעני. למענך? אני נראה לך אידיוט? שאתה מספר לי פה סיפורים בדיוניים? אל תנסה אותי, תיזהר ממני, גם לי יש דמיון. שמעת? אני זה אתה, וזה כולם. הרצון העליון הרכיב את המציאות בצורת צלם אדם, שמורכב מ10 יחידות. היחידות האלה נקראות ספירות. 10 הספירות. הצלם מורכב מגולגולת, שהיא הכתר. מוח ימני, חוכמה. מוח שמאלי, בינה. מוח אחורי, דעת. יד ימין, חסד. יד שמאל, גבורה. גוף, תפארת. רגל ימין, נצח. רגל שמאל, הוד. ואיברי הרבייה, שהם יסוד ומלכות. זו המערכת שדרכה מנהיג הרצון העליון את העולם. תקשיב לי טוב, אין דבר כזה שנקרא רצון עליון, שמעת אותי? אין דבר כזה. יש 2 אפשרויות, או שיש, או שאין.
אין אפשרות שלישית. ולכן אתה יכול לטעון שאין ושהוא לא קיים, אבל לא תוכל להוכיח דבר שלדעתך לא קיים. ואיך אתה יכול לשלול דבר שאינך יודע עליו כלום? האדם הראשון נוצר מחומר, שזה הגוף הגשמי, וצורה, שזו הנשמה, והיא החלק האלוקי שבאדם. בתוך המערכת הזו הכניס הרצון העליון שני כוחות המנוגדים זה לזה, טוב ורע. כוחות שנלחמים בתוך האדם מהרגע שהוא נולד. הכוח הרע מכחיש את קיומו של הרצון העליון. הוא מושך את האדם לתאוות הגשמיות של העולם הזה, ועל ידי כך הוא גורם לו לנתק את הקשר הנצחי עם הרצון העליון לאחר מותו. הכוח הטוב לעומתו מטה אותך להתבטל אל הרצון העליון, להימשך לרוחניות שבו, ועל ידי כך להתחבר אליו לאחר שתסיים את משימתך. תפקידנו לתקן את המידות הרעות שבנו ולהגיע לשלמות האמיתית. לכן האדם קיבל עזר כנגדו, אישה שתעזור לו לבצע את המשימה אליה הוא נשלח. במקרה של אשתי, זה ממש לא נכון. האישה קיבלה תפקיד מרכזי במשימה. לעזור לאדם לתקן את מידותיו ולחסל את האגו ההרסני שלו. שתחסל קודם כל את האגו שלה. האיש צריך להשפיע, לברוח מהכבוד והגאווה, לכבד את אשתו ממש כגופו. אבל איך אפשר לכבד אותה? כל זה מנסה להכשיל אותך. הם היו בתוך גן שהוא מקור כל התודעות שבעולם. ואז הופיעה דמות מסתורית בתודעה של האדם. הנחש הקדמוני. נו, קום, תתעורר. שמע, זה מתחיל להיות מוגזם כבר כל הסיפור הזה, אתה יודע? קום כבר, תתעורר. שתי מים, תשתה מים. שתי מים. בסדר? אז יש בך, בכל זאת, איזו מידה אנושית. תקשיב, אני רק עושה את התפקיד שלי. שמעת?
No information found. No information found. No information found. איפה היינו? פה, בחדר. הפסקת בנחש. הנחש הקדמוני. הוא הכניס באדם ואשתו מודעות שהם כל יכולים, שהם כמו אלוקים. ואז חל שינוי במהות האדם. הוא הפך להיות רע, מעורב בטוב. ומאותו הרגע התחיל בלבול גדול. מלחמות, מגפות, הרג, הרס, חורבן. האדם מלא אדמות כבר לא הבחין בין טוב לרע, והמשימה נעלמה בממדי הזמן. נמחקה המודעות שיש רצון עליון, שאנו תלויים בו, שהוא מחיה אותנו. האדם הפך להיות אני, כוחי ועוצם ידי. תראה, אני מקשיב לך בסבלנות כבר הרבה מאוד זמן, אתה עדיין לא הצלחת לשכנע אותי. תתחיל לדבר תכלס. נו? האיש הזה אמר שהוא מכיר אותך. השיטות שלך מיושנות. האיש הזה אמר שנפגשתם. העולם הזה מוגבל. אתה מוגבל. ואתה לא מחליט כלום. מה אתה אומר? פה אני מחליט. אתה חושב שאתה מחליט. אתה מרביץ כי אתה חלש. אתה לא מחליט כלום. עכשיו אני החלטתי שאני חוזר לעשן. עכשיו אני מחליט שאני מפסיק לעשן. אז מי פה מחליט? מי מחליט? התחושה שאתה מחליט זו אשליה. מי שמוציא את הרצון שלך אל הפועל זה לא אתה. אז איפה הבחירה? לך יש בחירה. אבל כלפי הרצון העליון, הכל גלוי וידוע עוד לפני שהחלטת. הוא רוצה להיטיב איתך. אם יש כוח ששלח אותך למשימה, הוא כבר עזב מזמן. להיטיב. הבטחה, תסתכל. תסתכל סביב. הכל רק מוות, סבל ומחלות. בני אדם מושחתים, שפלים. אתה לא בראת את עצמך. אין לך שום נקודת שיפוט מי אתה. אני חי, נושם, חושב. לפעמים גם קצת עצוב. מי זה אני? אתה גאוותן שלא מבין כלום. הדיבורים שלך מרגיזים אותי, אני לא יודע למה אני ממשיך להקשיב לך. כי אני מדבר ישר לתוך הנשמה שלך. אתה מאמין בכוח שלך שלא קיים, וזה מתסכל אותך שאין לך שום שליטה. אתה מאבד שליטה. תענה, זו אשתך. כן. תגידי, אני חושב שאני כבר דיברתי איתך על זה, נכון? הסברתי לך, אמרתי לך שאני לא יכול לבוא? אני חושב שדיברנו על זה, ואני אמרתי לך שאני עסוק, נכון? אמרתי לך שאני עסוק? למה את לא מבינה? כמה פעמים צריך להסביר לך? נכון, אין לי סבלנות, נכון? לא רוצה לדבר עכשיו, אין לי זמן, עסוק. אני לא יכולה ככה יותר. שלום. איך ידעת? אתה במצוקה. החיים לא מהירים לך. מי אתה? מי אתה לעזאזל? מי אתה? אדם כמוך, שנשלח למשימה. היי! אתה דווקא מוצא חן בעיניי.
עשוי. האפלה נמוגה ועוד עולה השחר, ושוב הם נפגשים בתור באר שחת. נשמה טהורה שנפלה שולל, אל עומק התהום נזרקה גאולל. אחרה בצרתך ואשקוט לנפשי, שוב מדרך השקר אחי. פני הבליעה לגדו אותי, אני לא ארפך עד יום אותי. לא ביקשתי ממך עזרה, רד ממני. נפשך מתאווה לצאת מכאן. לא. כשאני אצטרך את העזרה שלך, אני אודיע לך. עכשיו רד ממני. למה לך כל הסבל הזה? כנראה שזה המחיר לכרטיס הנצח. אוי לדמיון המתק, יש נצח. כולנו בסוף נובד לבטח. אולי כן ואולי לא. הספק. מידת העולם בוא נאמין. בוא ימי לחופש. האוויר נעים. הפעם אנחנו באמת מאבדים אותו. דחוף. לשלוח עזרה. זו בעיה. אי אפשר. הוא במצב בחירה. איפה הקפצן? מי? הקפצן שהייתי פה בתא. אתה חי בסרט, אתה תמשיך ככה, אנחנו נשפס אותך בסוף. נו? איך אתה מרגיש היום? נפלא. ישנת טוב? כן. יופי. מתי תתחיל לדבר? אני מדבר כל הזמן. אתה לא מקשיב. אני התכוונתי שאתה תתחיל לדבר לעניין. אתה בטח רוצה לשמוע שאני איזה סוכן שנתפס בריגול, ואז תדווח ותקבל מדליה. אבל זה לא אני. מה עם הסיגריות? מתי תפסיק כבר לעשן? מה זה עניינך? תגיד לי. אתה עבד לתאוות שלך. אתה נשלט על ידיהם. התאוות שלי זה החלק הכי טוב בחיים שלי. כשאדם מגיע בסוף המשימה למעלה,
אז כל התאוות שהוא היה מכור להם בעולם הזה, הוא ימשיך לחפש אותם גם שם, בעולם הנשמות. שם זה עולם רוחני. אין שם אוכל, אין סיגריות, אין גוף. וזה הסבל הכי גדול שהנשמה מחפשת ולא מוצאת. חוסר מנוחה נצחי. תתחבר אליי, תנסה להבין, מה יש לך להפסיד? אני מבטיח לך שתקבל את כל התשובות לשאלות שלך. גם לגבי אביך. הנחש הקדמוני החדיר לעולם את חוק המוות, חוק התקלות החומר. האותיות חטא הם הקוד שנשלח לעולם על ידי הנחש. חטא, הקוד שממית את כולם, מבריאת העולם ועד היום. יש לזה תוכנית מדויקת בספר המוצפן. איזה ספר? הזוהר הקדוש. צינורות המוח, מערכת העצבים, דרכה הנשמה שולחת אור לכל הגוף. הלב שולח רוח חיים דרך כלי הדם. 2 חדרים, שמאל וימין, רע כנגד טוב. קו האור ממשיך לרדת, הוא מתפשט וממלא את הכבד. הכבד כולו דם, יצר, תאוות, הכוח הבהמי שבאדם. שם שולט הנחש הקדמוני. אתה כבר אומר לי מה לעשות. הנחש הקדמוני מנסה להשתלט על האדם ודרכו על כל העולם, להחריב אותו. אוקיי, אני איתך. אבל אם זה ככה, אז כל העולם היה צריך להיות עכשיו בכוננות על. תשמע, אתה מכניס לי פה לאיזה פנטזיה מטורפת. פריצות, אלימות, זימה, סמים, רצח, ניאוף. מה קורה לנו? העולם יחזור לתוהו ובוהו. האויב זה לא איזה רודן, זה לא מרגל, זה לא אדם. הוא חודר למוחות שלנו דרך המחשב, דרך כלי התקשורת. כולנו מבולבלים, הולכים באפלה. כי התרחקנו מהכללים של הרצון העליון. התרחקנו מהמשימה, מהתכלית שלנו בחיים. אבוי למצבך העגום, הנך כקליפת שום. מי אתה? מלך הקבצנים, זקן וכסיל. מה אתה רוצה ממני? לתת לך קצת היגיון אמת! כן כוח בעולם אשר ימוטט! את מלך האופל והצלמוות, כולו מלא עיניים ויש לו הד! אוי ידידי, רבים וטובים נפלו חללים ברצותם לנצח את קדמון הנחשים. בוא ידידי, נלך מכאן, נעוצה יחדיו אל מנעמי החיים. יש לי משימה, אני חייב להצליח. אוי, לטיפשים המדומיינים להציל את בני האדם הם רוצים.
הרי העולם מלא שקרנים, נואפים, בוגדים, רוצחים ונוכלים. אל תהיה פטי! שרה ביקש, אבל נרוצה יחדיו אל האש. אל אש התאווה. רצונותיך אינם ברי קיום. העולם אינו מכיר באור המושלם. מתקומם ומסתבך עמך עם עקרונות שרק הודות להם הטבע קיים. אתה כופר במציאותו של הרצון העליון! נחש! נחש הקדמוני! מי מפעיל ומחיה את הטבע בכל רגע? מי נותן לך זכות קיום? שלום לך, שמי דוקטור... אתה לא עושה עליי שום רושם. אני לא מתכוון להרשים אותך, אלא לטפל בנפש שלך. באמת, דוקטור? מה זה נפש? החלק ששייך למצבי הרוח של האדם. אז תחליט, אתה רופא נפש או רוח? אני לא במבחן כרגע. ומה עם הנשמה חיה ויחידה? על זה שמעת? אין מונחים כאלה ברפואת הנפש. דוקטור, אין לך שמץ של מושג איך הרצון העליון ברא את האדם. מתי לאחרונה ראית את הנחש הקדמוני? אני רואה אותו עכשיו. איפה הוא? יושב ממולי עם חלוק לבן. הבנתי. נא להזרים לו מידע. מהר. ההבחנה שלך היא דליריום, ירידה של האדם לקלוט גירויים מהסביבה. בשלבים ראשונים יש שקט אפתי. בהפרעה גוברת יש אי שקט ומחשבות פרנואידליות ואלוצינציות של מגע. חוסר התמצאות בזמן, אפשרות לאקסטטיק, מצב מודע מורכב. הגירויים והחוויה נתפסים כמשמעות דתית. את כל זה כתבת עכשיו. מי אתה? אין לך שום אפשרות לטפל באף אחד, דוקטור. כי במונחים המקצועיים שלך אין את המושג נפש אלוקית, שהיא מעבר למונחי הטבע והזמן. הזמן והטבע הם האינדיקציה היחידה שאפשר להתייחס אליה כהגדרה מובנת ושפויה. וזה מה שהופך אותך למוגבל בגבולות השכל האנושי. אז מי יכול לדוקטור? אני או אתה? אתה מסכים איתי שאף מחקר פסיכיאטרי לא דיבר על הנחש הקדמוני? אם אתה לא מכיר דבר מסוים, זה אומר שהוא לא קיים? אתה צודק, אבל צריך להוכיח שזה קיים. נפוליאון היה קיים? ודאי. אף אחד לא ראה אותו.
אין לך עדות שראו אותו. אולי זה סתם המצאה. יש ספרי היסטוריה שבהם מסופר על קיומו של נפוליאון. ולספרים האלה אתה מאמין? ודאי. זו ההיסטוריה של העולם. על ספר הזוהר הקדוש שמעת? רבי שמעון בר יוחאי? קבלה? שמעתי. שם מסופר על הנחש הקדמוני והשפעתו על האדם. לספר הזה אתה מאמין? אוקיי. הספיק לי את עתה. קצת מהחומר הזה ירגיע אותך להרבה זמן. אתה מוג לב, פוחד מהאמת. רוצה להזריק? תזריק. דוקטור. אני צריך אותו בפוקוס. נו? הצלחת לשגע את הפסיכיאטר המחוזי, מה? אני ממליץ לך לא להתעסק איתו. הוא לא יכול להזיק לי אם לא יחליטו על זה קודם שם. למעלה. מה אתה אומר? למעלה, אה? שם למעלה, אה? תקשיב טוב, אני מחליט פה, וזהו. הבנת? אתה יכול לחתום לי שתלך מכאן ועד לשער הכניסה, ולא יקרה לך כלום? מה זאת אומרת? ודאי. אתה צוחק. אתה לא יכול לשלוט על 3 שניות מהחיים שלך. אז מי כן שולט על החיים שלך? מי אתה? אתה מחליט? אה? הרצון העליון. אולי. אולי יש רצון עליון, אולי. אולי. אולי? ואם הוא כן קיים, זה יהיה התאבדות לא להאמין בו, ולאבד את חיי הנצח.
מי זה היה? אחד מהמזיקים. יש מזיקים שבאים במחשבה להסיט אותך מהאמת. ויש מזיקים שבאים להתנגש בך פיזית. דבר, בלי סיפורים. מה אתה מאיים? תירה. הלו? עורך דין נמצא? כן, הוא נמצא. אני רוצה אותו. לא להעביר לי אותו בבקשה? אז אדונה... כן, תגידי לו שזה אני. אני מחכה. אוקיי, אני כבר מעבירה. או, שלום לך. מה שלומך? מצוין. הכל בסדר איתך? כן. בסדר, סוחבים. תשמע, המצב מסתבך. אני אשלח לך את החומר. אוקיי. אני אטפל בזה בהתאם. ביי. שיהיה לך יום נהדר. יש חדשות בקשר לנחקר? כן. יהיה בקרוב. חקירה מאוד מורכבת. הם מחכים לדיווח שלי לפני שזה יודלף החוצה. ואז זה לא יהיה נעים. שיהיה לך יום נעים. מה שלומך? בסדר. רוצה לשתות? נתנו לי בבוקר שוקו מקולקל. אתה רוצה להגיש תלונה? אתה במצב לא טוב.
למה? אתה מרגיש טוב? אשתך הגישה נגדך תביעת גירושין, ואתה אבוד. לא ראית את הילדים כבר שבועיים, וזה הורס אותך. העורך דין שלך לא יצליח בקייס הזה. איפה אתה יודע שהוא לא יצליח בקייס הזה? כי הוא נואף ובוגד באשתו. הוא נשלט על ידי הקוד שנקרא חטא. גם אתה לא נהגת באשתך בכבוד. זלזלת בה, השפלת אותה. אתה אדם חסר מצפון. שמעת על קוד 7? בזמן השואה נתפס יהודי עם תפוח אדמה אחד. הם דנו אותו ל50 מלקות. הנאצים רצו שהוא יתחנן על החייו, אבל הוא שתק. הקצין הנאצי הפציר בו שיתחנן, כדי שלא יהרוס להם את ההצגה. והיהודי לא פוצה פה. הם נתנו לו את 50. הקטן ניגש אליו ושאל אותו, אבא, למה לא התחננת? אולי היית ניצל. בשארית כוחותיו הוא ענה לו, בני, אתה יודע שאנחנו יהודים? ענה לו, בוודאי. ואתה יודע איזה יום היום? ענה הילד, שבת. יפה אמרת. ואם הייתי מדבר, אז היהודי שמונה לכתוב את הפרוטוקול היה חייב לכתוב במכונת הכתיבה ולחלל את השבת. אני לא אגרום ליהודי לחלל שבת. והוא מסר את נשמתו לבורא. זה אמיתי כל הסיפור הזה? ממקור ראשון. מי זה היה האיש הזה שהיכו אותו? למה אתה שואל?
הקשר חודש. זה אבא שלך צייר את הציור הזה. מה? אבא שלי? זה סוד החיים שלך. מי זה האיש הזקן בתמונה? הזקן זה סבא שלך. הילד זה אביך. מי זה האיש הזה? במכונת כתיבה? מי זה? זה אני. מה אתה? אני. בגלגול הקודם. אני לא מבין. לא מבין. מה זה? מה זאת אומרת? מה אתה אומר לי עכשיו? לאחר שסבא שלך מת, הנאצי יצא מהחדר. ואז אני, בלי לחשוב הרבה, לקחתי את הילד וברחנו דרך החלון אל היער. אם לא הייתי מציל אותו, אתה לא היית היום בחיים. של מי החתימה הזאת? לא החתימה של אבא שלי. זה אטבש. מה זה אטבש? זה קוד קבלי, צירופי אותיות. העולם נברא עם צירופים של אותיות עבריות. אות א', הראשונה, מתחלפת עם ת', האות האחרונה. ב', האות השנייה, מתחלפת עם שין, השנייה מהסוף. קח עת, תרשום. אות ב' מתחלפת עם שין, תכתוב שין. אות שנייה שין מתחלפת עם ב', תכתוב ב'. א', מתחלפת עם ת'. מה כתבת? שבת. זאת הצוואה שאביך השאיר לך. סבא שלך מסר את חייו על השבת. כי הוא ידע שבלי הקוד השביעי אין קיום לכלום. היום אנחנו בשלב הכי קשה. כולם חיים, אבל מתים. חיים אבל מתים? אתה חי, אבל רוחנית אתה מת. מה זאת אומרת? כשאדם מתרחק מהמטרה, הוא למעשה מתרחק מהרצון העליון. אז נותנים לו עוד רע, בכדי שהוא ירגיש עוד יותר חושך. עד שהוא עצמו מתעורר לחפש. אתה צודק. החיים שלי לא נראים טוב. ניסיתי שהם ראו טוב. אבל זה לא עבד. אני כלוא כאן. כלוא בתוך החדרי חקירות האלה, חוקר אנשים. מנסה למצוא את האמת. את האמת שלי לא הצלחתי למצוא. חקרתי הרבה אנשים.
לכולם היה פחד בעיניים. ולך אין את זה. ראיתי פה הרבה סבל, ועינויים, וחוסר צדק. בשביל מה? בשביל מה כל הסבל הזה? בשביל מה? אתה מנסה לחמוק מן האמת. הרי היא מונחת לפניך. אמת? איזה אמת? איזה אמת? מהי האמת? אני מתגעגע לאבא שלי, לילדים שלי, לאשתי, היא כל כך רחוקה ממני. אין טעם להרג בחורבן. לעזרתך באתי, אחי הנדבן. האיש שמולך רוקם תוכניות. אני יודע את מזימותיו הזדוניות. אתה מכיר אותו? אתה יודע מי זה? זה הטיפוס שאמרתי לך, שהייתי בתא, ולא האמנת לי. כי הוא לא היה! מבין אתה? עוד מעלתו. שקרן האיש הזה. אמונן בו! עושה הזיות, מדמיין דמיונות. על כוחות ודמויות בלתי הגיוניות. וחייך הרוסים. הוא צודק. החיים שלי באמת הרוסים. אולם אשת יפת תואר ונועם הליכות לך ממתינה עם חיים ברוב הון, וזה הטיפוס שולל אותך מוליך לחסל אותו וחיה בטרם כליון. אמרתי לך שהמזיקים יגיעו גם אליך. מזיקים? הוא רוצה להפר לנו במשימה. הוא לא אדם, תירה בו, הוא לא ימות. רוצח נתעב! משתהו בך כדי לקרוך סביבך את חבל התלייה. תירה בו! ראי אהובי, כי אח לי אתה. צר לי מאוד על צרת נפשך. ברית דמים נכרות בן רגע. אתעורר לעזרה על כל פגע. אני לא יכול לעשות את זה! הוא לא קיים, הוא מזיק רוחני! שלך. פתי אתה. אין אמון. אין מועיל. הוא עוד חייל באר שחת מוביל. תחזור אל האופל שממנו באת. הרגת אותו. הוא בן אדם. הרגת אותו! הוא נעלם! אתה מטורף, אתה הרגת אותו, תראו! יש פה גופה! הוא נעלם, אין שם כלום! למה האמנת לי? יכולתי להרוג אותך. לא חשבת לזה, זה היה בלתי נשלט. כל מה שראית פה, זה היה רק במחשבה. בכל פעם שתתקרב אל האמת, יופיע במחשבה שלך יצר, שמייצר שכנוע עצמי נגד האמת. ואתה צריך להילחם בו. זו המשימה שלך. ומה יהיה בסוף?
תכלית החומר לשוב אל האפר, ואז הנשמה חוזרת הביתה, אל הרצון העליון. איך מגיעים אליו, לרצון העליון? ההתקשרות אליו היא דרך אותה נקודה פנימית, שאין בה גבול, אין בה תפיסה. אם תנסה להבין דרך ההיגיון, זה לא יעבוד. במקום שהשכל נגמר, שם מתחילה האמונה. רק דבר אחד אני עוד לא מבין. מה? איך זה שאתה לא מופיע באף רישום? מה השם שלך? מה זה משנה מי אני? כן. הלו? שלום. שלום. זה אני, כן. מה שלום הילדים? הילדים? בסדר? תגעגע אליי? כן, אני מאוד מתגעגע. תשמעי, אני הייתי רוצה להיפגש. יש. כן, אולי נצא לאכול משהו. קרה לך משהו? אתה בסדר? לא. אני רציני, לא קרה לי כלום, הכל בסדר. מרגיש טוב? אני בסדר, כן. אני אשמח מאוד. אוקיי, בסדר. ותמסרי לילדים שאני אוהב אותם. אני כבר אמסור לה. הם דווקא יסמכו. מדברים עליך כל הזמן. להתראות. טוב, ביי. הם שואלים. מי זה הם? ראש היחידה רוצה להבין מה קורה. למה אתה לא מערב אף אחד בחקירה? מתי מתערבים לי בעבודה? דיווחתי שיש לנו עסק עם פסיכופת מסוכן. אין לנו שום אינפורמציה מי שלח אותו. אני יודע מי שלח אותו. מי? אני אגיד לך. הרצון העליון, כדי להילחם בנחש הקדמוני. אז זה? כן, זו בדיחה אני מקווה. לא, ממש לא. הרצון העליון. אולי תיקח חופשה קצרה. זה ירגיע אותך. אולי תצא לגמלאות. זה ירגיע אותך. דוקטור, אתה מיושן. ההבחנה שכתבת על הנחקר רחוקה מהמציאות. ולך, לך תחפש מה הסיבה שאתה נמצא כאן. דוקטור. אני אדווח עליך. אתה לא בקו השפיות. יש תופעה כזו שאדם מאבד את שפיותו כשהוא נמצא זמן רב בחברה של אדם לא שפוי. זה נקרא... לא מעניין אותי איך זה נקרא. יש לי הודעה חגיגית בשבילך. קיבלתי אישור מראש היחידה לטפל בנחקר בדרך שלי. שלא תעיז לגעת בו. שמעת? אתה מאיים עליי? כן. אנחנו עוד ניפגש. מה עשית? עכשיו תתחיל לדבר.
מי שלח אותך? מי שלח אותך? הרצון העליון מצווה על כולנו לנהוג לפי הכללים. הוא רוצה שיהיה לנו טוב. הוא אוהב אותנו. עוד חומר, אתה תדבר אצלי. אוי, כמה שכר וטיפש אתה! אאוץ'. דוקטור, אתה ראית בשואה. עמדת לפני כיתת יורים. רק בך לא פגעו הכדורים. ואז נפלת לבור. לפתע נשמע צרור יריות. הנאצי נפל עליך שותת דם. ואתה זכית בחיים. האם זה היה במקרה, דוקטור? הנס הפרטי שלך היה במקרה? איך אתה לא מודה למי ששמר ושומר עליך בכל רגע ורגע? אני מוציא אותך מפה. לפני שיחסלו אותך. אתה לא קיים. אתה לא קיים. אתה
לא קיים. אתה לא קיים! חיכיתי לך. הפתעת אותי. אתה יודע, אשתי ביטלה את התביעה. אתמול פגשתי את הילדים. נו? מה תעשה עכשיו? אני אלך לנוח. מתנה. אתה בטוח? בטוח. תיזהר, הם עדיין מחפשים אותך. אין ייאוש בעולם כלל. עקביה בן מהללאל אומר, הסתכל על שלושה דברים ואין אתה בא לידי עבירה. הסתכל מאין באת ולאן אתה הולך ולפני מי אתה עתיד לתת דין וחשבון. מאין באת מטיפה סירוחה ולאן אתה הולך למקום עפר רימה ותולעה. ולפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון? לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. עכשיו שמישהו מהמשפחה יאמר קדיש. מישהו מהמשפחה? קדיש על הנפטר. אני אגיד. חבוד. יתגדל ויתקדש שמי רבה. אמן. ועלמא דיברה קירותה, מליך מלכותה ועצמך פורקנה, יקרר משיחה. אמן. חי יכון וביום בכון, חיי לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב, אמרו אמן. סיימת את המשימה שלך. עכשיו אתה חוזר הביתה. אין שום ייאוש בעולם כלל. לילה אחד, אדם חלם חלום. בחלומו הוא מטייל לאורך החוף, ואלוקיו עמו. בפאתי הרקיע חלפו לנגד עיניו כל מאורעות חייו. והנה, בצמוד לכל מאורע, הבחין האדם
בשני זוגות של טביעות רגליים בחול. זוג אחד היה שלו, והשני של אלוקים. כאשר תמונות חייו האחרונות הבזיקו, התבונן האדם בעקבות שבחול, ואז הוא הבחין שפעמים רבות במהלך חייו היה שם רק זוג אחד של טביעות רגליים. הדבר הציק לו, אז הוא פנה לאלוקיו ושאל, אלוקיי, הרי אמרת שתמיד תהיה איתי לאורך כל הדרך, והנה בתקופות הכי קשות ומצערות בחיי אני מבחין בחול רק בזוג עקבות אחד. מדוע דווקא כשהייתי זקוק לך ביותר לא היית לצידי? השארת אותי לבד. והאלוקים השיב לו מן הדממה, בני היקר, אני אוהב אותך ולעולם לא אנטוש אותך. במשך כל אותן תקופות של ניסיון וסבל בחייך, כשהבחנת בחול רק בזוג עקבות אחד, היו אלה טביעות רגליי, כי בזמנים הקשים שבחייך נשאתי אותך בני על כפיי. עקבות בחול שמובילות אליך, ובאופק את השמש קדה לפניך. שמעתי איך הים מתפלל אליך, ולא הכרתי אותך. שמעתי את חיות הבר נורמות אליך, ואיך הן מבקשות רחמים לפניך. ראיתי איך אתה לכל פותח את ידיך, ולא הכרתי אותך. ואתה לקחת אותי אל ביתך, ולימדת אותי את שמך, שאקרא. אתה לקחת אותי אל ביתך, ולחשת לי את סודך אמונה. חשבתי כל חיי שאני לפניך, אך בעצם לא ידעתי שאני בידיך. כשאותך הכעסתי סלחת כדבריך, ולא הכרתי אותך. ואתה לקחת אותי אל ביתך, ולימדת אותי את שמך, שאקרא. אתה לקחת אותי אל ביתך, ולחשת לי את סודך אמונה. אתה לקחת אותי אל ביתך, לימדת אותי את שמך, שאקרא. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אמונה. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. לקחת אותי אל ביתך,